6-day war in 1967. 2 days before the end of this month of Tisha B'Av, my father called me. He said, Aaron, it's a secret mission. I need you home. Come home. I came home. I said, Abba, Makara, we're going to open yeshiva in the old city. בבוקר הודיעו שיש מלחמה. מופיעה הרבנית בינה, שהייתה אם הבית, ואומרת, יש מלחמה. אני כבר יודעת מה זאת מלחמה. אנחנו מקצצים את האוכל ברבע, כדי שיספיק לכם לכל המלחמה. לא אמרו שום פרט, שום דבר. פגזים התחילו להתפוצץ בהר הרצל, בבית וגן, רחוב הפסגה. ואז, פתאום, כמו שהארץ רעדה, כל האנשים ברחוב קפצו. הכותל, הכותל, העיר העתיקה שלנו. הנה פתאום, רב אריה עם חולצה קצרה, והכובע הליטאי המפורסם שלו, מופיע בפתח חדרי הלימוד שלנו, שהיו בסוף רחוב הפסגה, עומד עם טנדר פתוח, ואומר, 8 תלמידים לעלות עם סטנדרים. אנחנו נוסעים לעיר העתיקה להקים ישיבה. אז יצאנו מנתיב מאיר עם מסעית, מלאה תלמידים, מלאה מזרונים. אז היה מנעולים על המקום, לא היה מפתח לאף אחד. אבל רב אריה היה אדם חזק, הוא נתן ביתה, פרץ את הדלת. בפתיחה הוא אמר, Boys, God give us the kotel. What we give into Kodesh Baruch Hu? מה אנחנו נותנים לקודש ברוך הוא? And the answer is, פה נקים תורה, פה נקים ישיבה. ירדנו, הורדנו את הסטנדרים, הרבינה עומד כך, ואומר, פה תהיה ישיבה. פרי אמר שהוא מקים ישיבה, זה מה שהבנו, זה מה שידענו. זה היה המקום הכי קרוב לעיר העתיקה שהיה אפשר להגיע, אי אפשר היה להגיע לכותל. הכותל זה היה החלום. מיד הגיע הדיאמנט, תלו. שלט, תעבור פה תהיה ישיבה. ככה הוא שלח מחזור אחרי מחזור, מחזור אחרי מחזור. אלו היו הימים הראשונים של ישיבת הכותל. אז הוא פשוט לקח את כל הכיתה שלו, ואמר, פה, לומדים פה, במקום ללמוד. בבית וגן, לומדים פה, בישיבת הכותל. היה כל יום בא ללמוד, היה מלמד, כל יום רביעי היה אומר שיעור כללי. בסופו של דבר, דברי, כידוע, היה לו קשרים מאוד טובים עם כל אנשי הציבור באותו זמן. ותמיד הוא היה מביא אורחים חשובים. ולאט לאט ככה הישיבה התחילה, עד שהקבוצה התגבשה פה. בן גוריון, טדי קולק, שר השיכון, שר האוצר שהיה אז, המפתח של כל המדינה, מאוד אהבו לבוא לישיבת הכותל, כיוון שהם נתנו להם את הרעיון לשפץ פה ברוב החזרה, לא ידעו בהתחלה מה לעשות. דבר היה פשוט שכל ישר עם ניסיון עשיר בענייני ציבור. רב אריה היה הגזונטריד. הגזונטריד זאת הייתה הגדרה שהגדירו פעם את החפץ חיים, שהוא היה אדם בריא במובן הזה שהתפיסות וההנהגות היו שקולות וראויות, וזה היה בינינו רב אריה. מי שהכיר את רב אריה בינה ידע שהוא היה אדם חכם מאוד מאוד, בעל תושייה, עוז רוח, אומץ, שתי רגליים על הקרקע, היה לו לב של חזון, היה לו סוג של ציונות מיוחדת במינה, של אהבת הארץ, של אהבת התורה, והוא ראה את שני הדברים קשורים ביחד. הוא הוביל את החזון של שוב תורה בארץ ישראל. צריך לזכור שהרב בינה הקים את ישיבת הכותל, הוא הקים את ישיבת הגולן, אחרי כן הקים את מעלה אדומים. המציאות הזאת באמת נתנה לו מעמד מיוחד מעבר לגדלותו בתורה. מי שהיה איתנו באייר תשכז, לא ישכח את הימים האלה לעולם. הוא עבר חוויה שהטביעה את חותמה על נפשו, רוחו ונשמתו. פה התחיל רב אריה בינה את התורה ברובע היהודי, בירושלים. רב בינה הבין שהמקום הזה חייב להיות מקום תורה. והוא הבין שאם הוא לא יעשה את הצעד הראשון, מי יודע מה יהיה אחר כך. And we are here in Netiv Aryeh, continue the legacy of HaRav Aryeh Bina, the founder of Yeshivat HaKotel. Cross from Holy of Holy of HaRav Aryeh Bina Zatzal, together with all the Rebbeim, to give the boys a lot of warem, ושיננתם לבניך. הרגשנו שנכתב לעינינו פרק בתנ"ך.
והדבר הזה יעמוד לזכותו ולזכות משפחתו לעולמים אמן. הרב אהרון, אשריך וזכית להיות ממשיך את התורה בעיר העתיקה, את מפעלו ואת חזונו של אבא זכר צדיק לברכה, שזיכרונו לא ימוש מאיתנו.